הסבר זריז על הזזה של אלמנטים באפטר אפקטס על מסלול של קו. עכשיו באופן כללי, אם אתם יוצרים פה קי פרם של פוזישן בציר זמן, אתם מזיזים את הדמות, נוצר פה קו. עכשיו אפשר להתעלל בקו הזה, שתפוס את הנקודה שלו במידה והקי פרם מסומן ולהזיז אותה, ואתם יכולים לעשות את כל הפעולות האלה. הקטע שזה לא נותן לכם יותר מדי חופש. אני יכול לדוגמה לקחת את זה תנועה פה, ליצור עוד keyframes, להתקדם פה, ליצור עוד keyframes ולהזיז אותם. עכשיו בוא ניקח נגיד את הפן טול, אני יכול להתקרב לפה, לעשות לחיצה וגרירה ולהוציא ידיות כדי ליצור תנועה שהיא קצת יותר מעגלית, אז כל הדברים האלה הם אפשריים. אבל יש עוד דרך, אפשר לצייר מסלול של קו, פשוט להדביק אותו כמסלול שעליו הדמות הזוז. כדי לצייר את כל ה-keyframes, נחץ פה לשעון, יימחק. בוא נמקם את חתולי, לדוגמה, פה במרכז. אז השכבה שהחתול לא מסומנת, לוקחים את הפנטול, תוודאו שאין לו פיל כדי שזה לא יבלבל אתכם, תוודאו שהסטרוק הוא עם איזשהו צבע, כדי לבטל את הפיל, לוחצים על המילה פיל ובוחרים פה נן. אז שום שכבה לא מסומנת, אני אעשה פה לחיצה, גרירה, לחיצה, גרירה, לחיצה, גרירה, כל לחיצה תהפוך לקיפרן. איך אתם עושים את זה? נכנסים ל-shape layer, תוך התפריט הקטן, תוך content, בתוך shape, עומדים על path, זה הדבר הכי חשוב, בתוך הפאת יש פה שעון, לא חייבים ללחוץ עליו, אבל כן צריך לסומן אותו. אחרי שסימנתם את זה, תעשו לזה קופי, ואתם יכולים להסתיר את השכבה. תחזרו לחתולי, תיכנסו לתוך הטרנספורם שלו, תעמדו על פוזישן, תעשו פייסט. עכשיו תוודאו שסמן הזמן שלכם נמצא בזמן המתאים, אז אני רוצה אותו מההתחלה. נעשה פייסט, וזה ידביק את כל הקייפרמס לפי הסדר. הנה, חתולי זז. אם אני רוצה שיגיע לנקודות מסוימות מוקדם יותר, אתם יכולים פשוט לתפוס את אותו קיפרים ולהזיז אותו קדימה ואחורה, ואתם יכולים לראות את הנקודות פה על הציר, איפה שהן צפופות זה אומר שיש יותר קיפרמס, איפה שהן יש פחות זה אומר שיש פחות קיפרמס והתנועה של תהיה מהירה יותר. לדוגמה, פה אפשר לראות הרבה מאוד נקודות. אם אני ארחיק את שני אלה, זאת אומרת שפה יש המון נקודות, פה יש מעט נקודות, כי התנועה שלו מתחילה מהר, היא עוברת פה לאט, ואז הוא יוצא מהר, שוב פעם. אז כל שהמרחק בין שתי הנקודות האלה גדול יותר, ככה אתם תראו יותר צעדים פה, יותר key frames בעצם, כי ככה חתול יותר זמן לסיים את ההופעה שלו. Basic, תנועה של אלמנטים על מסלול קו. בהצלחה.